לילה טוב, אנחנו כאן, וממש עוד מעט כל הכאן ועכשיו שלנו, אבל רגע לפני הברכות לתושבי קריית שמונה והסביבה. זה ארך 15 שנים, אבל מהיום יש שוב בית קולנוע בקריית שמונה, קולנוע קריית שמונה, הוא נפתח אחר הצהריים בהקרנה החגיגית של הסרט תשבור את הקרח 2. מחיר שווה לכל נפש, 20 שקלים. באולם הקולנוע יש 600 מקומות, וזה רק חלק מהתוכנית של המשרד לפיתוח הפריפריה, הנגב והגליל, שבחר 12 רשויות מקומיות שבגליל, שבהם יושקעו 20 מיליון שקלים כדי לעודד הגירה חיובית, ושאנשים יעברו לגור שם. עכשיו נשאר רק שאנשים יבואו לראות, כי נטפליקס יש גם בפריפריה. עכשיו אנחנו נצא לסרט היומי שלנו, הנה. חדשות הלילה מתחילות. בחירות 2020. בני גנץ, תקשיב. אני מזמין אותך לאימות טלוויזיוני. אחרי שהתעמתו ביניהם כבר כמה פעמים בקלפי, מה הסיכוי שנתניהו וגנץ התעמתו בפעם הראשונה לעיני המצלמות? התפשטות נגיף קורונה, פינוי מחלקות ואשפוזי בית, תוכנית החירום של משרד הבריאות להידבקות המונית. המתיחות בדרום. יאללה, אנחנו מגיעים אליך, דני, מגיעים אליך עם כל הדוגמאות. ישראל הגדילה את מספר אישורי הכניסה מעזה, והפועלים מפנטזים על ימים אחרים. יש הרבה שמדברים על יום אחד שעזה יכולה להיות הונג קונג. למה לא? ההופעה חייבת להימשך. נגנית הכינור שיצרה פס קול מרגיע לניתוח להסרת גידול במוחה. וגם מרתון אסטוני שמתחיל בקו הזינוק ונמשך בלי ריצה ובלי בגדים. שוב לילה טוב ושלום גם לליאת מרבר גנות, המתרגמת לשפת הסימנים. תוכנית שלום אחת, שתי מערכות בחירות, שלושה כתבי אישום ועשרות רקטות על יישובי הדרום, כל אלה לא הצליחו להכריע מי יהיה ראש הממשלה הבא של ישראל. אז אולי עימות בין המועמדים יצליח, ואם לא עימות, אז אולי העימות על העימות. אחרי שאתמול נקבע מועד לפתיחת משפטו, 17 במרס, החליט ראש הממשלה נתניהו להזמין לעימות את יושב ראש כחול לבן. הנה. אתמול הזמנתי את בני גנץ לעימות טלוויזיוני. הוא מסרב. הוא לא עומד בלחץ של עימות טלוויזיוני. איך הוא יעמוד בלחצים הרבים שמופנים לראש ממשלת ישראל? גנץ התחייב בעבר שהוא יענה לכל בקשת עימות מול נתניהו, ועכשיו הוא נאלץ להכריע בין הפרת ההבטחה לבין סדר היום שראש הממשלה מנסה לעצב. נתניהו נמנע מזה למעלה מעשור מעימותים, כך הוא נמנע מהקריאה שלי לעימותים בסביבי הבחירות האחרונות. כל האירוע הזה הוא ספין תקשורתי אחד גדול. אני לא עובד בשביל הספין הזה, אני לא עובד בשבילו. בשתי הזדמנויות קודמות סירב נתניהו לעימות טלוויזיוני מול יריבו הפוליטי, למרות שבפעם האחרונה שהוא עשה את זה, בשלט רחוק, הוא יצא די ענקי. אני אשמור על נתניהו מאוחדת, מלוכדת בריבונות ישראל, ואני שואל את ראש הממשלה נתניהו, האם אתה מוכן שראש המפלגה הגדולה ביותר ירכיב את הממשלה? מיכאל שמש, הכתב הפוליטיקן, אומר שלמרות הסירוב של גנץ, עדיין ייתכן שיתקיים עימות. מקורב לגנץ אמר לשמש שהלחץ הציבורי עלול להשפיע עליו, כך שברגע האחרון הוא בכל זאת יסכים וינסה להצטייר כמי שיזם את העימות. עד אז יש מישהו אחר שמוכן להתעמת עם נתניהו. הצפת את כבישי ישראל בעשרות שלטי חוצות ענקיים, בלי אחמד טיבי אין לגנץ ממשלה. במקום להמשיך להסית, מה דעתך תבוא לעימות טלוויזיוני נגדי? אני מאתגר אותך. ראש הממשלה לא הגיב בינתיים להצעה של טיבי, אבל כן יצא לחזר אחרי הקול הערבי. ברעיון חריג לכלי תקשורת ערבי-ישראלי. אני צריך עוד שלושה מנדטים. אתה יודע, אני אשמח מאוד אם אני אקבל את זה דווקא מהאזרחים הערבים. אתה יודע למה? כי אני באמת מאמין בזה. כי אנחנו עובדים למען כולם. וגם גנץ מתכוון למה שמכנים בכחול לבן, בליץ רעיונות. לילה טוב ליערה שפירה, כתבתנו. זה אומר?
כן, יאיר, בכיר בקמפיין כחול לבן אומר לנו הערב, הבחירות האלה מבחינתנו הם על שני מנדטים שנמצאים בליכוד ובימינה, אבל סולדים מההסתבכות המשפטית של נתניהו. אם נצליח להעביר אותם, ניצחנו את הבחירות, ולכן הם יתחילו בקרוב מאוד בבליץ רעיונות נוסף של בני גנץ, שהמסר המרכזי ממנו יהיה משפטו הקרב של נתניהו. הם מתכוונים לחזור על זה, 17 במרץ, פתיחת המשפט, נתניהו יאבד את המנדט, צמד המילים הזה יישמע עוד הרבה מאוד פעמים בפחות משבועיים שנשארו לנו עד הבחירות, וזה במקביל לניסיונות שלהם לפנות לסקטורים הקטנים, החל מיוצאי חבר העמים ויוצאי אתיופיה, דרך נהגי מוניות, חקלאים וכן הלאה. לא רק הם עושים את זה, גם הליכוד, אפילו ימינה עושים את זה כטקטיקה של השבועות האחרונים, בניסיון לשבור את הקיבעון במפה הפוליטית. יערה שפיר, כתבתנו הפוליטי, תודה רבה על העדכון הזה. עכשיו לעדכון קורונה היומי שלנו. ביפן החל היום פינוי הנוסעים הישראלים מהאונייה דיימונד פרינסס. יציאת מצרים, כל הזמן בודקים אין סוף של בדיקות, מאוד נחמדים דווקא, אבל מקפידים על כל דבר. בתוך יממה צפויים כל 12 הנוסעים הישראלים לעזוב את האונייה אחרי יותר משבועיים בבידוד. הם יגיעו לארץ בטיסה ישירה ויועברו באמבולנסים לבידוד נוסף בבית החולים שיבא. שם יהיו בקשר עם רופאים באמצעות שיחות וידאו. כמה מהם עדיין נמצאים בספינה ופשוט לא יכולים לחכות כבר. אפילו עשינו איזושהי מסיבת פרידה, אני ואשתי, ושתינו קצת משקאות, בשביל, איך אומרים, להרים את המצב רוח, אבל לצערנו היום אנחנו מחכים ומחכים ומחכים עד עכשיו, ואנחנו רואים, לא מקבלים תעודות שחרור בשביל לרדת. במשרד הבריאות נערכים לא רק להגעת הנושאים מהאונייה, אלא גם להתפשטותו של הנגיף בישראל חלילה. קטי דור, ראשת תחום הבריאות כאן, פרסמה הערב את תוכנית ההיערכות הממשלתית לקראת, למקרה של הידבקות המונית בקורונה. 500 חולים, 1,000 או יותר מ-2,000 בפתרונות, הקצאת מיטות בבתי חולים במקרה של התפרצות מצומצמת, ואפילו פינוי של בית חולים שלם ואשפוזי בית במקרה של התפרצות רחבה יותר. אבל בינתיים קורונה לא חצתה למרבה המזל את גבולות ישראל. לאיראן היא כן הגיעה. הרשויות שם אישרו היום ששני אזרחים איראנים חלו בקורונה ומתו. לא ברור כיצד הם נדבקו בנגיף, ואילו אלו צעדים נוקט השלטון שם כדי להימנע מההתפשטות. כן, אנחנו לא יכולים לדעת מה הם עושים שם. בחזרה אלינו לישראל, רגע אחרי ההקלות שניתנו לחמאס בניסיון להרגיע את השטח, צלפים של ג'יהאד איסלאמי ירו היום לעבר כוח ישראלי בגבול הרצועה. מידע מודיעיני על הירי המתוכנן הגיע לאוגדת עזה לפני הצהריים, ולמקום הוקפץ כוח עתודה של צלפים מהימם. ואכן כצפוי, חוליית הג'יהאד פתחה באש מחלון בית בח'אן יונס. צלפי הימם השיבו באש וזיהו אפילו פגיעה באחד מחברי החוליה. עדיין בדברים שעושים בדרכם מעזה לישראל, אבל הפעם בני אדם. יאללה, אנחנו מגיעים אליך, דני. מגיעים אליך עם כל הדוגמאות. הממשלה הגדילה אתמול את מספר אישורי הכניסה לסוחרים ופועלים מהרצועה מ-5,000 ל-7,000. ראש התחום הפלסטיני, גל ברגר, שהיה הבוקר עם הסוחרים במעבר ארז, הביא לנו היום את התמונות האלה. אם אתה עובד אותה עבודה בעזה ועובד אותה בישראל, מה ההבדל בכסף? בעזה, מ-1,500 בערך יעני. 1,500, ומי שעובד בישראל? אולי 5,000. אולי החולצה הזאת אתה תמכור אותה בעזה ב10 שקלים. 10 שקלים. אבל בתל אביב זה 40 שקל. סוחר או פועל מעזה שעובד כיום בישראל מרוויח בין 5,000 ל-7,000 שקלים בחודש. התנאי לקבלת היתר הוא שיהיה נשוי בין יותר מ-25 ובעל עסק ורישיון מסחר. ולמרות הגדלת מספר האשרות, הסוחרים בעזה יודעים שהם יחידי סגולה. בטיבה בים זה. צריך להכניס כמעט מעל 60,000 איש. אתה מביא בועלים מתאילנד ואני השכן שלך. יש הרבה שמדברים על יום אחד שעזה יכולה להיות הונג קונג. למה לא? לאנשים יש רצון. כבר 13 שנים מתמודדים מול הסגר. אני חושב שיש להם רצון חזק.
עניין אחר, 11 בני משפחה ישנו אמש בבית ביישוב הבדואי שגב שלום, ורק 10 יצאו ממנו בחיים. שריפה שפרצה בחדר הילדים קילתה את המיטות ואת הקירות, התקרה קרסה בחלקה, ותינוקת בת שנה הוצאה מהחדר בלא רוח חיים. שגב שלום לצערי הבוקר על הודעה מאוד מצערת, על מותה של פעוטה בשריפה, וזה לא קל שמתארים את הנושא הזה ש... פשוט פעות, שזה דבר טהור, שנשרף. בני המשפחה של התינוקת, אומימה בוגדואה, אומרים ששירותי הכיבוי הגיעו למקום רק 40 דקות מרגע הקריאה, ואילו בשירותי הכיבוי אומרים שזמן ההגעה היה 14 דקות. האב והדוד מספרים שבמשך הלילה היו כמה הפסקות חשמל ונבדק, אם המקור לשריפה היה קצר חשמלי או אש שהדליקו הילדים. כדי להתחמם. יישוב כמו שגב שלום, מינימום דבר הוא צריך להיות אצלו, לפחות מד"א, לפחות מכבי אש, שהם דברים מאוד בסיסיים להצלות חיים של בני אדם. אנחנו רואים שבעשר שנים האחרונות 58 ילדים מתו כתוצאה משריפה, כש-26% מהם הם ילדים מהחברה הבדואית. עכשיו לפרשת מלכה לייפר שמואשמת בעבירות של פדופיליה. הפרשה הזאת נמשכת כבר תקופה ארוכה. אתמול דחה בית המשפט את בקשת הפרקליטות והתיר שוב בקשה של צוות ההגנה של לייפר להגיש חוות דעת באשר לקשירותה לעמוד לדין. המשמעות של זה סחבת נוספת בתיק, וזאת לא הסחבת הראשונה. הנה מה שהרגישו המתלוננות בדיון במסגרת המשפט כבר לפני כמעט שנה. And we feel frustrated that this has taken so long. We feel that, you know, it's important for us to be here, for everyone to see that there are victims waiting every day for this to end. And we feel optimistic that hopefully after everything that's come out in the last 10 weeks, that this will finally come to an end. שלום ולילה טוב, מוטי גלעד פרשננו. לילה טוב, ערב טוב יאיר. תשמע, מילים חריפות מאוד משתמשת בהם הפרקליטות. בית המשפט נפל קורבן במשך 5 שנים למסכת של פעולות מרמה והתחזות של מלכה לייפר. זה לא מילים רגילות שהפרקליטות משתמשת נכון, בהם. נכון, אין לה ברירה. תראה, כשמדברים על אובדן אמון הציבור בבתי המשפט, אז בוא נאמר, מגזימים בחלק מהמקרים. אבל המקרה הזה מלמד למה מתכוון הציבור. מה גורם לאובדן אמון הציבור? יש לנו סיפור עם אישה, מורה, מנהלת, שביצעה על פי טענת ממשלת אוסטרליה ומשטרת אוסטרליה, מלבון, 74 מעשי אונס, תקיפה מינית, הטרדות מיניות בתלמידות שלה. אני לא מכיר בקשת הסיפורים מקרים כל כך חמורים כמו המקרה של מלכה לייפר. היא בורחת ב-2008 כאשר נחשפת באוסטרליה, היא בורחת לישראל. אם היא נעצרת פה בידי המשטרה, אם היא התחזה לחולת נפש, לאישה שאינה אחראית למעשים שלה, משחררים אותה. כעבור זמן ארגון אמריקאי שלוחם בתקיפת נערות חרדיות, תקיפות מיניות, חושף אותה בקלונה, מגלה בעזרת חוקרים פרטיים שהיא נורמטיבית, נורמטיבית במובן השפיות. כשרה לעמוד לדין, אחראית למעשיה, ואז היא נעצרת שוב. מתפתחת חקירת משטרה, יש הקלטות, יש חומרים, יש עדויות. ובכל יש... זאת זה נמשך 5 שנים כבר. 5 שנים יושבת שופטת כן. שלום בירושלים. מקובל לומר שיש שופטים בירושלים. כן. ואם השופטים בעליון, בירושלים... בעליון ובמחוזי. כן, ואם השופטים, מערכת בית המשפט, סבורה שיש אולי ספק, קהל שבקלים, מוכן לתת צ'אנס נוסף למלכה לייפר, להוכיח אולי היא באמת לא שפויה, או לכל הפחות לא קשירה לעמוד לדין. בוא, אני אזרום איתך, כן. יאיר. אוקיי, נתנו את הצ'אנס, שנה, שנתיים, 3, עשרות בעלי מקצוע היו מעורבים בסיפור הזה. תוך כדי חקירה מגלים שסגן השר יעקב ליצמן מעורב גם הוא על פי החשד, כן. בניסיון להטות עמדה של בעלי מקצוע של פסיכיאטרים. מה עוד צריך לקרות כדי שהשופט יום אחד תתכנס עם עצמה ותגיד, אני כותב את הכרעת דין. תחליטי מה שאת רוצה, אבל תחליטי, תכתבי הכרעת דין, תיקח הפרקליטות אותה, היא לא תאהב את זה, היא תלך עליון. מה עומד מאחורי הסחבת, הבאמת בלתי נסבלת הזאת, בוודאי מבחינתם של המתלונן. מה קורה פה? אתה יודע, זה הסבר לגורמים אחרים. אבל העובדה הפשוטה שהשופטת הזאת מועלת פשוט בתפקידה. עכשיו, השופטת הזאת, לפני כמה חודשים, מינתה ועדה מטעם בית המשפט של 3 פסיכיאטרים, שבדקו
את הנשמת, כן. את החשודה, את העצורה. זו פאנל מומחים, כן. כן, שלושתם באחד קבעו שהיא אחראית למעשיה, שהיא שפויה ויכולה לעמוד לדין. הגישו את הדוח לאותה שופטת, שבוא נזכיר את שמה, חנה מרים לומפ. אני חוזר על השם הזה שוב, חנה מרים לומפ. זאת השופטת שבו מדובר, וזאת השופטת שגורמת לאובדן אמון הציבור באופן חלקי במערכת המשפט. מה לעשות? בגלל שהיא מאפשרת עכשיו למעשה למלכה לייפר להביא מומחים משום שאחרי חמש שנים, אחרי כל הסיפורים המחרידים, אחרי הנפגעות שמטופלות עד היום, חלק מהמטופלות שנפגעו קשות ממעשיה של אותה לייפר, אחרי כל הסיפור הזה את מאפשרת עכשיו השבוע לסנגוריה להביא עדים מטעמה, פסיכיאטרי מטעמה. די, זה צריך להיגמר, יש סופיות הדיון. אך הבוקר בצעד חריג הולכת הפרקליטות, פרקליטות מחוז ירושלים או המחלקה הבינלאומית בפרקליטות, ומגישות בקשה לבית המשפט המחוזי להתערב בסיפור הזה, לעשות לו סוף, וגם לקבוע תאריך להכרעת דין. תשבי, תכתבי הכרעת דין כזו או אחרת, אבל תחתכי את הסיפור הזה. זה סיוט, זה דבר שבלתי נתפס. אני לא נסכנית. הנקודה ברורה, מוטי, לסיום, אני רוצה לשאול אותך עוד ערעור של הפרקליטות על החלטת בית משפט השלום בתל אביב. אתה רואה איפה נפגע. ערעור מהדהד, אפשר לומר. כן, תשמע, הגיעה אישה לבית חולים, לחדר המיון באיכילוב, לא הייתה מרוצה מרופאה כזו או אחרת מטיפול, היא חשבה, היא שקטה, אבל לא חשוב. כן, נקטה באלימות מטורפת שם. נקטה באלימות קשה, פגעה ברופאה, באגרופיה, זרקה את, את אחד המחשבים שם, השתוללה שם בצורה... עמדה לדין, מה קרה באחר? עמדה לדין, כן? לא נשלחה ליום מאסר אחד. אני אקריא לך את העונש, 3 חודשי מאסר על תנאי ל3 שנים, התחייבות כספית בסך 1,000 שקלים, ממש תתמוטט המתפרעת, היא ממש זה ירתיע אותה. השתת פיצוי כספי בסך 1,500 שקלים עבור המתלוננת, ו-200 שעות לתועלת הציבור. ועל זה הפרקליטות מערערת, כן. על זה הפרקליטות מערערת, צחוק מעבודה. מוטי גלעד פרשננו, תודה רבה. לילה טוב, תודה לכם. ערב טוב. עדיין משפטי, אבל עניין אחר. אתמול נעצר חבר הכנסת לשעבר יהודה גליק במתחם הר הבית. לטענת המשטרה, הוא הפר את כללי הביקור. גליק נלקח לחקירה ולאחר כשעתיים הוא שוחרר לביתו. אלא שאמש הגיעו חוקרים של משטרת ירושלים לביתו של גליק ובידם צו חיפוש, ולקחו אותו שוב לחקירה. מה קרה ואיך קשור ביקור בהר הבית לצו חיפוש בביתו של גליק? אין קשר, הוא לא קשור. השוטרים חיפשו בבית מסמכים שגליק לקח מחדר החקירות, ומכאן הגרסאות כבר מתפצלות. החקירה נמשכה קרוב לשעתיים. אתה לא יודע מה, תחתום פה, תביא פה, תקרא את כל מה שכתבת, תקרא... נגמר החקירה, ואתה נותנים לך מסמכים. ואני אומר לך, בטעות אנוש נלקחו עוד מסמכים. כן, לפי הגרסה של גליק, הוא לקח בטעות את המסמכים, וכשהבין שזה מה שהוא עשה, הוא העביר אותם לעורך דינו, והבוקר אחרי שנחקר בלילה, התייצב במשטרה להחזיר אותם. הוא טוען שיש חוסר תום לב שמעורב בסיפור הזה מהצד של המשטרה, כמובן. לטענתו, במשטרת ירושלים מחפשים אותו במיוחד בגלל פעילותו בנושא הר הבית ובגלל שמו. אפשר היה לשמוע את צהלות השמחה של המשטרה כשהם גילו שיש פה איזשהו משהו שאפשר להיכנס ביהודה גליק ולהכריז קבל עולם ולמדמן היום את כל הכתבים ולהודיע שיהודה גליק גנב. אבל המשטרה גרסה אחרת מהגרסה של גליק. רועי ינובסקי שלנו סיפר שההחלטה לחקור את גליק אמש התקבלה בעקבות סרטון מחדר החקירות שבו הוא נראה בבירור לוקח את המסמכים. מה היו המסמכים? דוחות פעולה של שוטרים בעניינו של גליק. כלומר, במשטרה חושבים שגליק ידע בדיוק באילו מסמכים מדובר, והוא לקח חומרים שמשמשים חומרי ראיות בתיק שכבר מתנהל נגדו. כן. עכשיו להודו, שם הודיעה הממשלה כי הצליחה להשתלט על קבוצת מורדים שפלשה למדינה. אלה הם הפולשים, לאחר שהם הוכנעו. מכת הארבה שפוקדת את מזרח אפריקה הגיעה גם לאסיה. עלינו היא בינתיים מדלגת למרבה המזל. בהודו מספרים כי אמצעי הריסוס השונים הצליחו לרסס את מאות אלפי החגבים שפשטו על מחוזות במדינה. רק שהנזק כבר נעשה,
וחקלאים במקומות שונים במדינה נאלצים להתמודד עם שדות גידולים שלמים שנהרסו שם. בעוד הוא מעריכים שגידולים בשטח של 3,500 קילומטרים רבועים במערב הודו נהרסו פשוט. אבי בו פורה סופט הוגה, אבי דק לו, אבי פורה אקדם חלי. עכשיו לקנדה, כמעט שבועיים שהרכבות שם מושבתות בעקבות הפגנות של פעילי איכות סביבה ושבטים ילידים נגד תוכנית להנחת צינור גז במערב המדינה. כעת הלחץ על ראש הממשלה טרודו גובר, ובאופוזיציה קוראים לו לשים סוף למחאות האלה שפוגעות כל כך קשה בכלכלה הקנדית. שלום יואב זהבי, כתב חדשות החוץ שלנו. שלום יאיר. עד כמה זה באמת משותק את הכלכלה הקנדית? כי יש לנו כבר כלכלה אחת צינית שמשותקת, רק זה חסר לנו עכשיו. ולא פחות מעניין, מה הילידים בדיוק רוצים שם? אז בוא נתחיל מההתחלה. בעצם לפני קצת יותר משנה מתחילים להניח צינור גז במערב קנדה, במדינת בריטיש קולומביה, בצפון מזרח המדינה למערב, לחוף האוקיינוס הפסיפי, כן. לחוף האוקיינוס השקט. העניין הוא שחלק מהצינור הזה, שאורכו 670 קילומטרים, צינור של גז טבעי, כמו שאנחנו מכירים מכאן אצלנו, עובר בשטח של ילידים, של האומות הראשונות של קנדה, כך הם נקראים, שבט ששמו ווטסואטן. עכשיו, החבר'ה האלה מהשבט מקימים שם אוהלי מחאה. הם לא רוצים שהממשלה הקנדית או שחברת הגז במקרה הזה תשתלט על האדמות שלהם, שלטענתם הן נמצאות בבעלותם. אגב, האדמות האלה מעולם לא הועברו בחוזה למתיישבים האירופים. כמו בארצות הברית, בקנדה. עם השמורות המיוחדות. כן, רק ששם יש איזושהי בעיה חוקית גם עם העניין הזה שמעסיקה את הקנדים המון שנים, אז הם הקימו אוהל מחאה. לפני כשבועיים מגיעה משטרת קנדה ומפנה אותם משם במטרה להניח את צינור הגז. ואז בעצם מצטרפים פעילים, גם פעילי איכות סביבה, גם קנדים ממוצא אירופי, וגם ילידים אחרים מכל רחבי המדינה, ויוצאים להפגין בכל הערים הגדולות, גם באוטווה, בטורונטו, בוונקובר, בעד אותם שבטים, נגד חברת הגז, נגד הנחת הצינור הזה. ומי שעומד ככה במרכז עכשיו ונתון להרבה מאוד חצי יריעה כאלה, זה ראש הממשלה, ג'סטין טרודו. הוא אומר, אני רוצה לנהל איתם מסע ומתן, אני לא רוצה לפנות אותם משם. באלימות, את המפגינים האלה, שחלקם גם חסמו רכבות, תכף ניגע בזה. אבל משא ומתן לוקח זמן. נכון, ומהצד השני אומרים, החבר'ה האלה הם בעצם הספסוף שמשבית את המדינה שלנו. בוא נראה דיון שהיה שם אתמול בלילה. Yes, there is always a place for Canadians to protest and express their frustrations. But we need to ensure that we are also listening to each other. Will our country be one of the rule of law? Or will our country be one of the rule of the mob? Mm-hmm. Will we let our entire economy be held hostage by a small group? זה משתק גם נוסעים וגם סחורות. זאת בעצם הפגיעה גם בקנדה. זה בדיוק העניין. כן, אומרים שכ-70% לפי חברת הרכבות הקנדית מהסחורות שמיוצרות בעצם על ידי בני אדם, עוברות דרך אותן מסילות רכבת, כן, שעוברות בדרום קנדה. עכשיו, למשל, גם חוואים או כל מיני אנשים שפועלים עם סחורות רוצים להעביר מהמפעלים שלהם את אותם מוצרים לנמלים כדי להעביר אותם למקומות אחרים בחול ולייצא אותם. הם לא יכולים לעשות את זה. כלכלה מושבתת, כן? יש גם חורף, חלק מהדרכים חסומות. אבל זה קצת מוזר, כל מדינה אחרת שהיה קורה דבר כזה, אני חושב שהמשטרה כבר הייתה נכנסת חזק. אפילו צבא לא היה נותן למפגינים להשבית מערך רכבות כזה. אז העניין הוא שבקנדה הנושא הזה הוא מאוד מאוד רגיש, כי בעצם אחרי הרבה שנים של מתיחות בין אותם שבטים ילידים לבין מי שהגיע בעצם לקנדה והקים שם מדינה, כן, המתיישבים האירופים, צרפתים, לאחר מכן האנגלים, הוקמה איזושהי ועדת פיוס בעשרות השנים האחרונות. ראש הממשלה הקודם, סטיבן הרפר, התנצל לפני 10 שנים בפני הפשעים שהאירופאים ביצעו בילידים, כן, ממש עמד מעל הבמה והתנצל. אבל עדיין לאנשים האלה יש דרישות, הם עדיין מרגישים מקופחים. בואו נשמע מה אומרים כמה מהמפגינים. It's too bad this has to be the last route to do it, but this is a route we have to take. These invaders are coming to us, speaking to us about colonial rule of law. Those are your laws. But now, with Canada shut down, the pressure's on. It's an opportunity for the governments, provincial and Canada, to correct this. שמע, זה מדהים, כי אלו הם בעצם ספיחים
של מאבק היסטורי של מאות שנים, כן. שהוא רלוונטי ואקטואלי עד היום, מה שנקרא. כן, ואומר הבחור הזה, זה ההזדמנות של הממשל לתקן את המצב, אבל טרודו בינתיים לא מספק לנו שום מידע על איך הוא מתכוון לתקן את המצב הזה. עדיין הרכבות מושבתות, אבל בקנדה צריך להגיד, יאיר, מאוד חוששים מהמראות האלה. אלו תמונות משנות ה-90, משבר אוקה, כך זה נקרא. אז ניסתה המדינה לפנות ילידים מאדמות במדינת קוויבק, שנמצאת במזרח קנדה, בכלל בצד השני, כן. כדי לבנות שם מסלול גולף ובתים, ובמשך יותר מחודשיים, 78 ימים הם נאבקו אלה באלה, ילדה בת 14 נפצעה, שוטר נהרג, ובקנדה מאוד חוששים שהתמונות האלה בסופו של דבר יחזרו. איך זה יסתיים אז אגב? כלומר, בסופו של דבר, ועדת פיוס וחודשים ארוכים או ש... בסופו של דבר אותו מגרש גולף לא הוקם, חלק מהאדמות הועברו לאותם ילידים בסוף באופן חוקי, אבל לא רוצים לראות עוד תמונות כאלה, לא רוצים לראות, הוא שם אפילו טנקים ברחובות, רכבי משטרה ועימותים כאלה של ילידים עומדים מול אנשי החוק, מול השוטרים בקנדה, והניסיון הוא לשמור על האיזון העדין הזה, כן, ואותם ילידים אומרים, תראו, הקמתם ועדת פיוס, התנצלתם על רצח העם, הרצח העם התרבותי, כן, כך מכנים את זה בקנדה, שעשיתם לנו אי אז, אבל עדיין אנחנו מרגישים מקופחים, עדיין אתם מנסים להשתלט לטענתנו על האדמות שלנו, עדיין אנחנו מהווים רק 5% מהאוכלוסייה במדינה הזאת, אבל שליש מהאסירים בבתי הכלא הם שלנו, הם אנשים שלנו, כן, מהשבטים הילידים. Okay. אנחנו עדיין מרגישים לגמרי סוג ב' כאן, והצינור הזה הוא בעצם רק איזה סוג של טריגר, כן, yeah. מבחינת אותם ילידים, כדי למחות. שהציף את העניין הזה מחדש. ואנחנו רואים גם שמצטרפים אליהם אנשים, כן, בכל רחבי קנדה. יואב זהבי, כתב חדשות החוץ שלנו כאן, תודה רבה, לילה טוב. תודה. הסיפור הבא שלנו, סיפור מדהים, מגיע מבריטניה, והכוכבת, הגיבורה שלו, נתנה בחודש שעבר את הופעת חייה. זאת דגמר טרנר, שם במרכז, עם הכינור ביד, וכך היא נראית בזמן ניתוח להסרת גידול ממאיר במוחה. טרנר בת 53, הוא מנגנת בכינור מאז שהייתה בת 10. הרופא שתכנן את הניתוח, הוא חשש שהוא עלול לפגוע בתפקוד של יד שמאל שלה, ולכן הוא ביקש ממנה לשמור על ראש פתוח ולעשות את מה שהיא הכי אוהבת לעשות כבר 40 שנה. הניתוח עבר בהצלחה ויותר מ-90% מהגידול אוסרו בלי לפגוע בתפקוד של יד שמאל. טרנר הספיקה לנגן לרופאים יצירות של מאלר וגרשווין וגם שירים של חוליו אגלסיאס. כן. הגענו למזג האוויר מחר, הגשמים יחלשו ויהיו בעיקר קלים ואמורה להיות גם התחממות קלה. בשישי אחר הצהריים הגשם יחזור והוא יתחזק בשעות הערב והלילה. יש חשש משיטפונות, שימו לב, במדבר יהודה וים המלח. האווירה הגשומה תימשך גם בשבת במשך היום, גם תחילת השבוע הבא, לפי שעה, זה נראה מאוד מאוד גשום. כן. עכשיו לשינוי מזג האוויר שהביאו את האסטונים לחשוב, וזה מה שיצא. קבלו את הדבר הבא בגזרת הספורט הבלטי מרתון שהתחיל בלבוש ביזרי בטמפרטורות קפואות ממש של אסטוניה ונמשך בלבוש מינימלי בטמפרטורות לוהטות של הסאונות של אסטוניה. Saunas are very good, hot, and it's this competition and all these people. It's like fun to be here. והכיף הזה כולל ריצה ובעיקר ישיבה בצוותים של 4 שנדרשים להשלים במהלך המרוץ 19 שהויות שונות בסאונות לאורך המסלול הזה. סאונות שממוקמות למשל בכלי רכב מזרח אירופיים, אופנתיים יותר או אופנתיים פחות. סאונות. וגם הדבר הזה, סאונה בתוך מסעית סובייטית צבאית, ככה מתברר, חוגגים את סופו של הכיבוש באסטוניה. This truck was sent here to occupy Estonia and now we're going to use it to celebrate our freedom. You know, this truck was designed for men wearing heavy uniforms and instead, you know, we're going to be here celebrating Estonia while wearing pretty much nothing at all.
סיימנו את חלקנו ביום שלכם. תודה לליאת מרברג נוט על התרגום לשפת הסימנים. אנחנו תמיד בפייסבוק, חפשו רומי נוימרק בעברית, אנחנו קוראים הכל בכל שעה. חדשות הלילה מחכה לכם תמיד בערוץ של כאן חדשות ביוטיוב, באתר וגם ביישומון של כאן. לעדכונים שוטפים עקבו אחרי כאן חדשות בטוויטר. רומי נוימרק תהיה כאן מחר ב-10:30. עכשיו תשדירי תעמולת הבחירות. לילה טוב.